בקיצור, ישבנו בזחת. רפול אמר, יאללה חבר'ה, בואו נעלה לשכונה. אני זרמתי, וגם הם הראתה סימני הסכמה. נסענו בקלאבקר, רפול נהג, אני לידו, והם בארגז. פתאום רפול אמר, צריך להשתין. ועניתי, טוב, אני בא איתך. הלכנו ושנינו התחלנו להשתין. סיימתי להשתין, ניערתי, סגרתי את הריצ'ראץ' וגם את הכפתור. חזרתי לקלאבקר, אני ואמה חיכינו לרפול. רפול השתין והשתין והשתין והשתין, הוא סיים. רפול חזר לקלאבקר. אני הסתכלתי על רפול, רפול הסתכל עליי. אמה הסתכלה על רפול, רפול הסתכל עליה. שנינו הסתכלנו על רפול, רפול הסתכל על עצמו. ואז הוא הבין. טוב, בטח זה בגלל שהוא לא לובש תחתונים. המשכנו לנסוע בקלאבקר. הגענו לשכונה, מחובקים ושמחים. דפקנו על דלת של אושר, הוא לא ענה. דפקנו על דלת של מאור, היא לא ענתה. דפקנו על דלת של חמימו, נפתחה. רפול אמר, טוב, יאללה חבר'ה, בואו ניכנס. נכנסנו, לקחנו את הסטפה והתחלקנו בה שווה בשווה. קיבוץ שיתופי. דפקנו על דלת של סער, היא לא ענתה. דפקנו על דלת של אנסן, הוא לא ענה. דפקנו על הדלת של שיר, שמענו. הלכנו. נעמדנו מול המועדון של הכחולים. רפול היה עצבני, לקח כיסא והטיח בדלת בחוזקה. הדלת נפתחה. רפול לא עזב את הכיסא והמשיך להתעלל בו. נכנסנו פנימה, רפול התחיל להשתגע ואני זרמתי. משם הלכנו לגנוב אוכל. גנבנו סוכר, שוקו, מלח, פטל, צ'ילי וגם לא משנה. ואז ברחנו. הגיע הערב, עליתי לשכונה. לא היה שם אף אחד, ירדתי. אחרי 5 דקות, שוב עליתי. לא היה שם אף אחד. ירדתי. עליתי, ירדתי, עליתי. השכונה שממה. אושר היה שם. למה הוא לובש משקפי שמש בחושך? הוא מוזר. הוא תמיד מוזר. הוא נתן לי כיף. הוא אף פעם לא נותן לי כיף. הוא אמר, אתה בא לשבת? אז הלכנו לשבת. התיישבנו בספה, דיברנו. ואז פתאום חממו. למה אין פה אוכל? היינו בהלם, ואושר אמר, מה למועדון? יאללה בוא. אז ירדנו למועדון. אושר נשק את המזוזה, אין מזוזה. מה מחפש אוכל, יואב? התחלנו לחפש, חיפשנו, כרמי אוהב בנים, חיפשנו. אושר סיפר לי שלפני יומיים הוא השתין בבקבוק. בטח זה לא זה. זה הבקבוק שהשתנתי בה לפני יומיים. בואו נראה, יואב. זה נעול, זה תמיד נעול. פתאום ראינו את רפול נכנס למועדון. תמיד ידעתי שזהו זה שגונב את הדברים מהמועדון. רפול הסתכל עלינו, אנחנו הסתכלנו עליו. רפול הסתכל עלינו. למה אין פה אוכל? יצאנו במועדון. רפול הגיע, נתן לו אושר כיף. לי הוא לא נתן. עלינו לשבת. דיברנו על שנת שירות. אני לא הבנתי. דיברנו על קפוארה. רפול לא הבין. דיברנו על פוליטיקה. מי זה ביבי? ואז אמיר. רף! חשבתי, מה משותף לכולנו? ואז הבנתי. בקיצור, עליתי לשכונה. איך אני מתגעגע לשכונה. יש לזה טעם של דשן! יש לזה טעם של שתן! יש לזה טעם של פטל! יש לזה טעם של בטן! זה טעם של שתן! אודי, שמן.